שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לפרק 3 בדאנג'ן רמפייג', וכאן איתי נמצא ליאב, תגיד שלום. שלום. ואנחנו הולכים להרוג את הדרקון, כן? יאללה בוא נלך. סבבה. הנה לידינו יש תיבת גולגולת. כבר כל הזמן מקבלים פה תיבת גולגולת? או שזה רק לפעמים? יש לי כבר מלא תיבות גולגולת. אני מקווה ששומעים אותי טוב, למה? כי המיקרופון לא כל כך קרוב. בוא ליאב, למה אתה לא זז? תלמדו מאיתנו קצת. זה רע. לקחת את החרב של התיבה הדרקון? ברור. רוצים לראות יכול לצאת כמה סיכויים יש לנו להרוג את הדרקון? תראו. כמה סיכויים יש לנו להרוג את הדרקון הזה? 100, אני הורג אותו אפילו לבד. אני לא בטוח אבל בזה. אם אתה תעזור לי עוד יותר. אוקיי, איפה ממשיכים? אם אתם שומעים ציפורים זה אצלי. לא להתייחס. זה יחסית קל לשלב... אתה יודע. השלב האחרון במפה השלישית. כן. אם תיתנו הרבה לייקים ותגובות, נעשה גם את השלב האחרון במשחק. יש לך אותו? יש לי את כל השלבים. השלב האחרון במשחק זה איזה בוס? זה לא בוס. קורא למפה האחרונה מפת חילזון. מפת מה? חילזון. מה זה הדבר הזה? כי זה נראה כמו חילזון. ואתה המצאת את זה, נכון? בוא, יש פה המשך. יהיה יותר אקשן כשנגיע לדרקון, אני חושב. די בטוח בזה אפילו. עכשיו זה סתם משעמם, אבל החלטנו שבכל זאת צריך לציין. מיכאל, take to cover. וואי. אוקיי, בוא נראה. עכשיו צריך להיזהר. יאללה, בוא עכשיו. אוקיי, יש פה מלא קוצים, וירודף לך איזה קיפוד. מה אתה הולך לפה? לפני שנייה היינו פה. בוא. וואו. אם אתם רק חדשים במשחק, אז כן, הפעם יהיה קישור. אם אתם רוצים עוד שאלות, תנו לייקים ותגובות. איזה חרוז. כן, ואם ממש תאהבו את הסדרה, אפילו אני אעשה שמדי פעם אתם תצטרפו ונצלם איתכם סרטון, אני אצלם אולי עם ליאב גם. ואם אתם רואים שליאב פה יותר מדי, אל תדאגו, נוציא אותו מהסרטונים, סתם. יאללה בוא, פלור שני. למה אתה עומד? איזה לאג. חרב טלפורט, מה זה? יאללה, עכשיו אנחנו לא ניקח את הכסף. אם אתם רוצים לראות אותו לקח את הדרקון. אני ראיתי אותו כבר. אבל לא עברתי אותו. אם אתם רואים את חבר שלנו, קוראים לו זה לא הובר, הוא שם קצת אותי. צרוד במוח, אז הוא נשאר במקום ולא עושה כלום. כן, זה ממש כמו עוזר לנו, ילד נכון? פגום. אתם מבינים? אנחנו לא יכולים לעשות שהשלב יהיה רק לשנינו. המקסימום שאנחנו יכולים לעשות זה רק לחברים, שרק חברים שלנו ייכנסו לשלב. יותר מזה אי אפשר לעשות, ובגלל זה... ויש לנו יותר מדי חברים. כן, נכנסים יותר מדי... קח ריפוי. צריכים אותם. תודה.
לי זה העלה 585, וכמה לך מיכאל? לא יודע, בערך 200. צריך לבדוק בסרטון. 167 נראה לי. כנראה. יש לי כל הזמן את בי מיוחדת, אבל לא רואה. אני כבר בזבזתי בערך 2, 1, 3. בוא נבזבז. למה? מי אין פה אף אחד? לא יודע, אבל זה משעמם, זה החטא שלי יותר חזק. כבר שנגיע לדרכון, זה סרטון משעמם. והנה אחי הצטרף. ועכשיו. הוא יצא. איזה קוסם. אבל כבר אני יכול לצלם רק 10 דקות, אתה יודע. בוא נמשיך. בינתיים צילמתי כבר איזה 6 דקות. לא חושב שזה צריך לקחת יותר זמן. מיכאל, אני חייב לומר לך כמה דברים בסוף המשחק. כשאני יותר טוב ממך. לא. בוא נראה מי הורג יותר. או מי הורג את הדרקון. נו אז, זה הרשיב לך רק אחד. נראה מי הורג את הדרקון, יאללה. נראה. ניקח את דאדלי אינשאללה. סתם. בוא, יש פה המשך. אוקיי. המשך עם... מה זה המפלצות האלה? זה המיני טאורים האלה. חזקים או חלשים? לא יודע, יש לי תקיעה. חלשים. אני מוביל אותם לשומים אז. הם סתם חופרים את האמת, הם לא חלשים ולא חזקים. חופרים. לא, אני מת! לא! הרגנו אותם. אתה צריך חיפוי? כן, תביא. אתה לא רואה את החיים שלי? ריפידי. יופי. אני יאללה, עוברים לדרקון. לא, שלב לפני הדרקון. טוב, שלב לפני הדרקון. אל תשבור כלום. אל תשבור לגמרי כלום, חוץ מהבנזין. אמרתי לך לא לשבור כלום. ממילא אין לנו הרבה זמן לצלם. בוא. אין לי כוח לשבור פה איזה... וואי, בכוונה, נכון? אני לא כאן. לא, אני מת. זה חלשלוש. זה חלשלוש. יאללה, עוברים לדרקון. דרקון נסיעה? תראו. אוי! הוא חלש מוות. חלש מוות, אתה בקושי מוריד לו. אני מוריד לו 6,000 במכה חזקה. טוב, בוא נפיל עליו. הנה עכשיו עומר הגיע לרגע שהוא חיכה. אמין שעמות. ואנחנו לא מחיים את עומר. לא, אני מפעיל על הדרקון הזה שומים. לא! בסוף אני אמות. מיכאל, תתרחק, יש לי שיטה עליו. אבל הוא הקפיא אותי. לא מתתי. טוב, בוא נפעיל פצצות חיים. ולברוח. למה בזבזת? הייתי מרפא אותך. כן, הריפוי שלך בקושי מזיז. ואם אתם רוצים את השם של המשחק, מיכאל יומא עכשיו. אמרתי שאני אתן קישור. ועוד שנייה אנחנו הורגים אותו? ואני הרגתי! כן, בטח אתה. I am king. לא מחיים את עומר, לא מחיים את עומר. טוב, עד לכאן היה הפרק, מקווה שנהניתם. אז 3, 2, 1, יאללה ביי.